אומנות בשבילי זה כל דבר שנעשה בעצם ברמה הכי גבוהה אפשרית. אם זה ציור, יש המון סוגים של אומנות. גם בישול ברמה הגבוהה, אני רואה בזה סוג של אומנות. אני ובת הזוג שלי, עדי, אנחנו בעלי עדינה פלסטלינה ב8 השנים האחרונות. יוצרים תכשיטים מכסף ומזהב ומשבצים בהם חמר פולימרי בטכניקת מילה פיורי. בעצם לקחנו חומר שנתפס אפשר להגיד ילדותי, אנשים מתעסקים איתו בצורה מאוד חובבנית, ושדרגנו אותו לשילוב עם חומרים ומתכות אצילות. אנחנו משתמשים בזהב, בכסף, בשלב מסוים השתמשנו גם ביהלומים אפילו. אני מאוד שמח שאנחנו הולכים לפגוש דווקא את דניאל מקיוטו. קודם כל כי הדבר הראשון שעולה בראש כשרואים את העבודה שלנו זה סושי. מעניין אותי לראות את הטכניקה, אם זה משהו, אולי איכשהו זה הזכיר לי סושי, אולי זה משהו שאני יכול גם להשתמש בו במטבח. זה מאוד מאוד מעניין אותי לראות איך הם מגיעים לרמה הזאת. זהו, אנחנו מצפים לזה בכיליון עיניים. שלום. אהלן, אני סמי. דניאל, נעים מאוד. ברוכים הבאים לעדינה פלסטלינה. הרעיון בגדול זה הטכניקה שנקראת מילה פיורי, 1000 פרחים באיטלקית. זה כמו יש מילפי, שזה קינוח קלאסי, שזה 1000 שכבות. לגמרי. זה מזכיר סושי, זה בכלל איכשהו מתחבר לי לאומנות ראשונות, אומנות אחרונות. אז איך אתה עם הידיים? נראה לך שאתה יכול להגיע לרמה הזאת? לרמה הזאת אני לא יודע, אבל אני אשמח לנסות, בכיף. בוא ניכנס לסטודיו. קודם כל, תכיר את עדינה. שלום, נעים מאוד. לצערנו, היום היא לא יכולה לדבר. עם המכונת פסטה אנחנו בעצם מרדדים את החומר. יש לנו ממש מתכון לכל צורה שאנחנו רוצים. מתכון, יפה. אנחנו משתמשים במתכונים לגמרי. יש לנו פה ספר מתכונים. לפי המרכיבים נראה לי שאנחנו הולכים להכין סושי, כי אני מזהה פה נראה לי סלמון וטמאגו, שזה החביתה, אבוקדו. קודם כל אנחנו נחבר את כל המרכיבים פנימה. נראה לי שאת יכולה להיות טבחית טובה עם הדאגה לפרטים הקטנים. אתה צריך לחתוך את זה באמצע, תעשה את זה ממש בהחלטיות אני מניח. כן. כן. בבקשה. סושי קטן. כן. כן, תעגל אותו קצת. כן. ועכשיו בעצם אתה יכול לפרוס אותו. תפרוס, תרגיש חופשי. ואז הצד השני זה יהיה הצד... זה יכול להיות בעצם עגיל, טבעת, תליון, כל מה שתחפוץ. השלב הבא בעצם זה לעשות את זה אכיל. אז ממש תודה. תודה לכם. זה הקולקציית סושי שלך. תודה רבה, אני ממשיך למסעדה. מה שחיבר אותי לסטודיו זה גם כל הצבעים השונים שהם עובדים איתם. וכמו שהם אמרו, גם הם עובדים לפי מתכונים, זה מאוד, אני מתחבר לזה. בהתחלה חשבתי להכין סושי, אבל אחרי זה אמרתי, בואו נעשה על הבסיס הזה של הגלגול והשכבות והצבעוניות והפרטים הקטנים לעשות מנה אחרת. מה שאני אכין זה
רול של סינטה, אספרגוס וסלק. ניקח נורי, שזה ההצעה של הסושי, שמה לידה סויה. מה שאני במיוחד התרשמתי שם זה הצבעוניות של כל הדברים. אז סלק שפשוט חלטתי במים. קח פה פרוסות של סינטה, קצת מלח גס. פה גם חשוב לא רק איך זה נראה, אלא שיהיה גם טעים בסופו של דבר. קצת טוגראשי, שזה תערובת תבלינים חריפה יפנית. ונשים אספרגוס. ושערות דקיקות של ג'ינג'ר חי. עכשיו נגלגל את זה. תן לו צורה של עיגול, פחות או יותר. וקיבלנו גליל בעצם, שהוא מאוד דומה בצורה לגליל שראינו בגלריה. עכשיו נעשה את הסלטון הקטן, קצת עלי מיקרו. עוד קצת מהשערות של הג'ינג'ר. ונגרט שהכנתי מיוזו, שזה בעצם פרי הדר יפני, חמצמץ, מאוד מאוד טעים, עם סויה ושמן סומסום. פה יש לי סויה שצמצמתי ביחד עם סוכר, מין סירופ סויה מתוקה.